קודם כל, יאיר, עכשיו מרוכזים רק איתי, עיניים פה. בסדר? לא זזות לשום מקום. יאיר, לא רוצה לחזור. קודם כל, מאוד נהניתי בעבר. בטורניר. אופי שלי. יש פה כאלה שעבדו מאוד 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 יפה, ותחו עם הסרקים. וישמו את ההערות שנתנו להם. צורה אחת כזאת. הדבר הכי חשוב, זה אמרתי גם את הנאום, זה שהיה שיפור בהתנהלות ובהתנהלות. גם אם יפגי מעד וטעה, ורגע ראשון, שאני כבר לא זוכר, והוא תיקן את עצמו, למה להתנהג. כל הבא שלנו, טוניה, לא תרגוע, אתה הייתה פה תרגוע, יאיר היה חיובי, שתרגם לירדן, אני לא אשכח את זה, מה שירדן מספר, אני לא זוכר יומיים ושלושה, היו יומיים, היו הרבה דברים חיוביים בקבוצה, זונדר הוביל אותנו מבחינה מקצועית, בצורה מאוד מאוד יפה עם השקט שלו, מאוד מעריך אותו. שלושה דברים, תזכרו להמשך, תהיו ספורטאים טובים, אני חייב כל הזמן להתמיד במה שאני עושה, וכל הזמן זה כל הזמן, אנחנו מדברים צעירים. זה בסדר גמור שאתם עושים הרבה ענפי ספורט, זה אפילו עדיף. אני חושב שתתמידו כל הזמן לעשות יותר מאחרים. כל הזמן. לפני בית ספר, אחרי בית ספר, לפני החוג, אחרי החוג, מי שיש לו עוד חוגים, עושה עוד חוגים, זה מצוין, שמע, יש פעם ספק כדורגל גם, זה נהדר. עוד ועוד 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 ועוד. יום שלא עבדתם, זה יום מת. נגמר, זאת אומרת שביום הזה מישהו אחר עבד, שמישהו עובד, מה קורה לו? משתפר. אז אם הוא משתפר ואני לא, מה קרה? מתחיל פער, אוקיי? אז כל יום אני עובר. הדבר השני זה מחויבות. מחויבות, זה אומר שאם בחרתי להיות ילד ספורטאי, אז אני מחויב לזה. גם כשאני מחוץ למגרש, אני מתנהג כספורטאי. אני אוכל נכון, אני שותה נכון, אני ישן נכון, ואני מתנהג כמו בן אדם. מחויב לדרך שבחרתי. הדבר האחרון שהוא הכי הכי קשה זה ויתורים. מי שבחר להיות ילד ספורטאי צריך לדעת שזו דרך ארוכה וקשה. לפעמים יש הצלחות ולפעמים יש כישלונות ולפעמים עוד פעם הצלחות ועוד פעם כישלונות. אבל אם אני כל הזמן מוותר על דברים אחרים, בסוף אני אגיע לאן שאני יכול לעשות. ואם עכשיו במקום להיות במחנה ולעבוד קשה, אני רוצה ללכת לים, בפלייסטיישן, בזמן בטלוויזיה, וצריך לוותר בשביל להגשים את החלום. חוזר עוד פעם, התמדה, מחויבות וויתורים. בסדר? זה המפתח להצלחה. היה לי ממש ממש כיף כל הכבוד. אני מאחל לכל אחד וכן לכם הצלחה גם בהמשך הקריירה. אני מקווה שאני אפגש בהמשך, גם אם זה במסחרות וגם אם זה בקבוצות כאלה ואחרות. בסדר? שיהיה המון הצלחה. יצ'ן! או! או! אז אחרי נאום מעורר השראה לקבוצה האלופה, בוא תגיד כמה מילים לזה, כמה מילים, היה תענוג, יופי של טורניר, היה אווירה ממש טובה, אני חושב שגם הגענו את הקבוצות טוב, התוצאות מראות על זה, למעט הגמר, אבל בסדר. הילדים היו ממש ממש חיוביים ונהנו ושיחקו ביחד והשתפרו, והיה תענוג גם למאמנים וגם לילדים. תודה רבה.